من عالو دلهنا ذيبيم ناذيبيم دلهي مارو ملون العالو الحيمارو ما مع الكروبيم كروبيم كلهم باروح يا عالو كيهم عليك سجاد. רחל דרכי עליה השלום הגיעה אלינו בשנת 1952-1953 במסגרת של חברת נוער מטעם עליית הנוער. כמעט כל חברי חברת הנוער הם היו יוצאי תימן, חלקם יתומים, לחלק אחר משפחות בארץ. רחל הייתה נחשבת תלמידה חרוצה, שמאוד, כבר אז מאוד התעניינה בכל מה שמתרחש בסביבתה. אם הבית והמטפלת ציונה סיגל, שמאוד מאוד התמסרה למגע אישי ורצוף עם כל אחד מן הילדים והחניכים, ומאז נוצר הקשר בין משפחת סגל, או יותר נכון בין ציונה, כן, לבין רחל, קשר שהלך והתהדק והתעצם במשך. הפעם הראשונה שממש נפגשתי עם רחל זה היה בהצגה הדגים המדגדגים. לפני המון שנים הכנו הצגה יחד עם קדיש. אני כבר לא זוכרת בדיוק מה הייתה העלילה, אני זוכרת שאני הייתי המכשפה ורחל הייתה המבשלת, ובישלנו מרק שגרם לכך שכולם, כל האנשים התגרדו ולא יכלו אחר כך לפעול. אני כבר לא זוכרת בדיוק מה הייתה העלילה, ורחל כל כך יפה השתתפה בהצגה ודאגה שנבוא בזמן וכל הזמן, ולמרות שהיא לא הייתה שחקנית יודע מה, היא בכל זאת מאוד מאוד היה לה חשוב שההצגה תהיה בסדר ושהיא תהיה בסדר ושכל האחרים יבואו בזמן ויעשו את התפקידים שלהם כמו שצריך. זה מאוד הרשים אותי. אתם יודעים שלרחל היה חוש הומור מאוד מאוד מפותח. זכור לי פעם איזה טיול שעשינו, נדמה לי שזה היה לציפורי, וישבה אחורה באוטובוס עם החבר'ה הצעירים, וכל הדרך הם צחקו. כשירדנו שאלתי מה היה כל כך מצחיק. אז סיפרו לי שכל הדרך רחל סיפרה סיפורים מצחיקים והם התגלגלו מצחוק. היחידה שלמעשה ממש הצליחה לדבר איתה ולהוציא אותה מהבדידות שלה זה היה סלית. כשסלית עבדה למטבח, אז הם שתיהן דיברו המון על ארץ ישראל ועל העברית, שאלה שני היו דברים מאוד חשובים לרחל וגם לסלית. ואני זוכרת שכשסלית עבדה, רחל תמיד הלכה לעבוד איתה כדי לדבר איתה. אני חושבת שהמיוחד ברחל זה שמצד אחד היא ידעה המון דברים על המטבח, על דברים שנעשו פעם, איך עשו את הדברים, ובהחלט נעזרנו בעצות שלה ובידע שלה. מצד שני, היא לא התערבה לנו בעבודה במובן כזה של לכעוס, נניח שאנחנו עושים היום את הדברים אחרת. היא הייתה מוצאת המציאות שלנו, כל דבר שעבד במטבח, והרבה פעמים קורה שברגעים הקריטיים חסר איזה חלק של מכונה, שלא הוא חזר למקום או משהו כזה. רחל, לפעמים אפילו לא התחלנו לחפש את זה, אמרנו נחכה לרחל, היא תגיע, ובאמת כשהייתה מגיעה הייתי מבקש ממנה, רחל, אם את יכולה בבקשה למצוא דבר זה או אחר,
ואז היא עם השלווה הבלתי נגמרת שלה והסבלנות האינסופית הייתה פשוט עוברת לאט לאט מדף במטבח ותמיד הייתה מוצאת. הייתה תקופה שהיא עשתה חילבה, ולמשל את החילבה היא הפסיקה לעשות כי הביקוש היה כל כך גדול שהיא כבר לא עמדה בקצב של להכין את זה. החברים מאוד אהבו את מה שהיא וידע מי אוהב כל דבר ואת הנגשת ולהגיד היום יש. נכון. לפעמים גם ביקשה שאני אקח אותה לשוק של בית שאן, היא מאוד מאוד אהבה לטייל בשוק, ככה אני הלכתי עם הילדות לרסקו, לחנויות, והיא תהילה, היא כל כך אהבה את ההמולה הזאת של השוק ואת הצבעים ומה שיש שם. ובאמת לפני איזה, חודשיים אולי, היא אמרה לי, תמר, כשאני אתחזק, אז תיקחי אותי שוב פעם לשוק. אחד מהדברים שרציתי לספר זה שרחל הקפידה על מצוות ניחום אבלים. עכשיו, היא לא רצתה ללכת לניחום אבלים לבד, אז היינו הולכות קבוע, רחל, ציפורה קין ואני. והיא הייתה אחראית לזמן אותנו ולארגן את הניחום אבלים. היא הייתה קובעת את היום ואת השעה, ואוי לנו אם היינו אומרות לה שאנחנו לא יכולות בשעה הזאת. וזה היה מאוד טקסי, היינו מורידות את הסינר, היא הייתה קצת מסתרקת ככה, והיינו הולכות, ובדרך תמיד היינו צריכות להסתכל על כל הגינות בדרך וזה, ופעם, תוך כדי זה שאנחנו מפטפטות והולכות, כנראה שהתבלבלנו בדרך, היא חשבה שאני יודעת את הכיוון, אני חשבתי שהיא מובילה אותנו, ובקיצור, מישהו פתח את הדלת ואמר לנו, אני עוד לא מת, טעיתם בדרך. יום אחד היה בחדר אוכל פלאפל לארוחת ערב, ורחל אמרה לי, כדי שיצא לך פלאפל טעים ולא מיובש מהחימום של ארון חימום, אז תרטיבי את כפות ידייך, תגלגלי כל כדור בין הידיים ותשימי בקערה ותשימי לכמה שניות במיקרוגל, ואז יצא לך כדורים רעננים ועסיסים. והיא ידעה שיש מאכלים שהיא עושה בצורה כזאת שכולם אוהבים, כי היא למדה אותה מהוותיקות, היא למדה לעשות בורשט, חמיצה, ממיץ של סלק, ורק היא ידעה, רק היא נשארה שהיא יודעת לעשות את המשקה המיוחד הזה. והיא תמיד באה, כשהם היו באים, ומדברת איתם על תימן, ומדברת על אמא שלי, ואף פעם לא יצא לי לשאול את אמא שלי מה היא סיפרה או מה דיברה, זה המשיך. לאחר שההורים שלי נפטרו, הקשר שלנו נמשך. לא גננת נוי, ואת לקחת ממני. אני נשארתי גננת של ילדים. אז רחל כל פעם הייתה באה הנה, והייתה עושה לי עציצים. הנה למשל זה העציץ הזה. ממנה? כן. היא ממש לקחה דלי מהמטבח, ועשתה בו חורים, או עשו לה בנגריה, ושתלה לי שתיל כזה קטן, ואמרה לי שאני כל יום משקה, ובאמת השקעתי והשקעתי, ותראו איזה גובה. מה שאני זוכרת שרחל אהבה רק מלוח. מתוק זה לא היה בשבילה, הייתה שמה מלח על מנגו ועל אפרסמון. ועל פג'ויה. פג'ויה, הסתכלנו, לא הבנו, ואלה על אבוקדו, אבל על אפרסמונים וזה. شيري معارضي ومعارضي يا حبايبي قالوا من العالم العالمين